כאשר נפרדתי מוושינגטון לפני 18 חודשים, לא עלה על קצה דעתי כי אחזור לכאן כראש ממשלה תוך פרק זמן קצר, וכי את פניי לא יקבל הנשיא ניקסון, אלא הנשיא פורד. אבל שעת המצוקה הגדולה עוד הייתה לפניי. הסתיימו הברכות, שכחו הדי המוזיקה של הקונצרט החגיגי, ונפתח נשף הריקודים. מאיר פנים ומכיר בערכו, צועד לו הנשיא פורד לעברה של לאה, רעייתי, כד קלות, וכבר הם מחוללים ברחבה שטופת האור. אילו רק ידעתי לרקוד, קצת. אולי מישהו מקדים אותי ומזמין את הגברת בטי פורד לרקוד? לא הייתי אומר מילה על חוסר הנימוס שלו. אבל אין ניסים כאלה בבית הלבן. אני מחליט לנקוט שיטה שאני מאמין בה בכל השטחים. אני צועד לעברה של הגברת פורד, היא קמה לקראתי, ברור, הלא היא בטוחה שאני בא להזמין אותה לרקוד. אני בולע 5 פעמים ואומר, סליחה, גברת פורד, אני פשוט לא יודע לרקוד. בכלל לא יודע. אני חלילה אדרוך לך על הרגליים. הגברת הראשונה של ארצות הברית מחייכת אליי בנעימות, אבל החיוך הזה מסתיר כוונות סמויות. בוא, אמרתי בליבי, על החיים ועל המוות.